איזה מתח. תשמע, תמיד הם רצים נורא מהם. אתם בטוחים שאתם רוצים לזרוק אותי לנחל? טרקטור ענק. 35 טון. אתה כל כך יפה שאתה מסתכל עליי. תראה לי את השיניים ככה עוד פעם. אין לך שיניים, אני יודע, אבל זה נראה ככה. בשעה טובה. יאללה, בוא נראה אם הוא עולה לנשום. לא, מה? בטח יצא שם. טוב שמספקים. יפה, יפה, יפה. מקסים.